חי תמיד איתי, וגם הרבנית ימימה מזרחי היקרה איתנו הבוקר הזה כמו בכל יום רביעי. בוקר טוב הרבנית. בוקר אוכל, מה שלומך? ברוך השם בסדר. אז יש לנו, אמרתי שאנחנו שעתיים לא מדברים על פוליטיקה, אבל להודות לקדוש ברוך הוא על זה שהתורה ניצחה, זה בסדר. בהחלט, ומי ניצחה בגדול, אבל בגדול, שבת. אנחנו לא סתם בואכה שבת הגדול, מפני שאם היה רעיון שהביא כל כך הרבה מנדטים, ולא רק של חרדים ודתיים, למפלגות חרדיות ודתיות, הייתה זו השבת. איש לא הסכים יותר שהערך הגדול הזה ירמס. עד כאן. ולמה? מפני שזה הסיפור של האומה שלנו. כשמגדירים מישהו בארץ הזו, שואלים הוא שומר שבת או לא שומר שבת. זו הגדרת הסיפור הלאומי שלנו, וכשפוגעים בסיפור ששייך לכולנו, מי יותר, מי פחות, מי דתי, מי פחות, עד כאן. עם ישראל לא מוכן שיפגעו לו בליל הסדר, שזה הסיפור הלאומי שלנו, בשבת, שזה הסיפור הלאומי שלנו. מה זה שבת הגדול? שואל הרב קוק, זכר צדיק לברכה. מה, יש גם שבת הקטן? כן. והוא אומר, השבת הראשונה, כשם שהגו אותה במצרים, הייתה שבת הקטן. מה זה שבת קטן? מה זה? זה כשעובדים כל כך קשה ומגיע משה רבנו ואומר לפרעה, די, זה חוק סוציאלי. מי שעובד כל כך קשה צריך גם יום מנוחה. אוקיי, נעתר לו פרעה ונותן לנו שבת. זו שבת קטן. זו שבת קטנה, אומר הרב קוק בגאונות. למה? כי את בעצם נחה. זאת אומרת שהשבת היא בשביל לנוח מהעבודה, כדי לצבור כוח עוד הפעם לעבודה. אז מי גדול? העבודה. ומי קטן ומשמש את העבודה? השבת, כי צריך לנוח. ופתאום מגיעה ביציאת מצרים השבת הגדולה הזו. תקשיבו, אתם לא נחים כדי לעבוד. אתם עובדים כל השבוע כדי להגיע למנוחה הענקית הזו שקוראים לה שבת. תתחילו לחשוב בחשיבה של גאולים, ותפסיקו לחשוב בחשיבה של עבדים, כעבד ישאף צל. וואי, איך קשה, אני מחכה לאיזה נקודה של צל לשבת מתחתיה וקצת לנוח. תתחילו לחשוב גאולה, וגאולה זה להבין שכל העבודה הקשה שאנחנו עושות זה כדי להגיע לשבת הגדולה הזו. והשנה זה שבת הגדול, ואחריה שבת הענק, שנפגשות בכל השכינות כולם. בליל הסדר יש גילוי שכינה, אומר הרב וול בעין בית, שהשכינה לא מופיעה בו בחצות הלילה של ליל הסדר. יש השכינה של השבת, בואי קלה, בואי קלה. יש כל בנות ישראל שהן שכינה קדושה, שעמלו וטרחו ולא מחכות לפסח כדי לנוח סוף סוף מהעבודה, אלא כל העבודה היא בעבור זה, כדי להגיע לשבת הגדולה הזו. הפעם הזו נדמה לי שהשבת ניצחה בגדול בבחירות, מפני שלא היה כאן דיבור עוד הפעם של לא, אנחנו לא מוכנים לחילול שבת, אנחנו לא. היה כאן דיבור של כן, אנשים הצביעו ברגליים, היי, אנחנו אוהבים את השבת, אנחנו רוצים שהיא תהיה פה, היא חלק מהאפוס הלאומי שלנו. זה כל כך יפה, אני רואה בניצחון האדיר הזה את השבת, ואני קוראת את השבת.
האמת. מבואר בזוהר הקדוש שכל ברכת הפרנסה של השבוע תלויה בשבת שלפניה. ואם כן, קודם הפסח, שההוצאות רבות כל כך, משפיעה השבת הגדול על כל ההצטרכות והפרנסה של כל השנה. ומבטיחה לנו התורה שבשבת זו של קודם הפסח מכין לנו הקדוש ברוך הוא אוצר פרנסה לכל השנה, ונאמין שיזמין לנו השם באיזה אופן שיהיה, וכל דצריך יתה ויפתח. ולכן נקרא שבת הגדול, כי שבת זו משפיעה שפע גדול עבור כל הוצאות הפסח. לשבת הזאת יש מקור הברכה, היא הפרנסה, לא כל השבוע שעובדים, אלא בשבת הזו כשנחים, זה מקור הפרנסה לכל השנה כולה. בהדלקת הנרות של השבת הקרובה אנחנו צריכות להראות לקדוש ברוך הוא שאנחנו חלק מהסיפור הגדול, וששבת היא הסיפור הגדול, ושאנחנו כמו הבכורות. למה הייתה מכת בכורות? אומר הרב הוטנר, המילה בכור, כל אות בה היא כפולה, ב' זה פעמיים, א', כ' זה פעמיים, י' ור' זה פעמיים, מאה. למה? כי בכור יש לו מהות כפולה, הוא המשך של דור קודם והתחלה של דור חדש. כשעומדים מול הנרות בערב שבת הגדול אנחנו מתפללים תפילת בכורה. אני גם ממשיכה שושלת מפוארת בשבת הזאת, וגם התחילה שושלת מפוארת, ולכן להגיד במלוא הכוונה, וכן היא לגדל בנים ובני בנים חכמים ונבונים, שזו השושלת שתגיע בזכות שרה, רבקה, רחל ולאה אמותינו, שאני חלק בלתי נפרד מהדלקת הנרות שלהם. הסיפור הגדול שקוראים לו שבת ניצח בבחירות. ועכשיו אני קצת אחרב את החגיגה הגדולה, כי אני חייבת להיזהר, להיזהר שחלילה לא ניצחנו בבחירות אבל איבדנו את הבחורים והבחורות. לא להיות כל כך עסוקים בזה. כשהייתי קטנה אבא היה אומר, הרב שח אמר להצביע ג', כמי שכפרו שד הלכנו הצבענו ג', אפילו לא ידענו מה התוצאות של הבחירות. ההתלהבות יתר היא גם קצת מסוכנת, ולכן כשמצלמים תלמיד חכם שיצא להצביע אתמול וכותבים את הכתובית מתחת מי רואה אותו יוצא ואינו יוצא, אני הייתי שמה כתובית אחרת: מי רואה אותו נכנס לבית המדרש מיד אחרי שהוא יצא להצביע כמי שכבר עושד, ואינו נכנס מיד לבית המדרש ברצינות שבה הוא נכנס ומתחיל ללמוד, כי זה הסיפור הגדול של העם שלה. וואו, אז אם חשבתי לעשות שבת קטנה, שבת, אז לא, לעשות שבת גדולה. השתכנעתי, השתכנעתי. בעזרת השם, תודה רבה. בשורות טובות. בשורות טובות, תודה רבה, רבנית ימימה מזרחי. עכשיו איתכם, עניין משפחתי.